אני מאוד מתרגשת להיות בפנימיה. החברה שלי תמי גם הולכת לארזים. אני חושבת שנהיה לנו הרבה כיף. יש ילדה שיושבת קרוב לנו. כל הזמן היא מבטא אותנו. זה קצת מוזר. למה היא מבטא אותנו? יש לי משהו בשיניים? עכשיו היא קוראה את הספר שלה, אבל אני יודעת שהיא מקשיבה לשיחה שלנו. תמי אמרה שהיא רוצה לפגוש בחורים חמודים בארזים. אני מסכימה. תמי הביאה קסטות של רד סטוארט. שאלתי את הילדה המוזרה אם היא אוהבת את רד סטוארט. היא אומרת אין לה דלוקה על רד סטוארט. אני חושבת שיש לה דלוקה על רד סטוארט, אבל היא אמרה שאין לה. אין לה דלוקה על דיוויד ברוזה. כולם יש דלוקה על דיוויד ברוזה. אין לה דלוקה. היא ילדה מוזרה. היא גם קצת מביכה. זה לא חשובה. יש לנו 2 שעות באוטובוס. איך אני יכולה לשרוד את זה?